אז שימו לב, בואו ניכנס שנייה ל-B7. אוקיי? עכשיו, מבחינת ה-B7, משום שאנחנו בליווי, אז אנחנו מאוד חשוב לבוא ולתת את המעבר בין הבאס מיטה חמישית, באס מיטה שישית. אז כאן כשאתם משחקים האצבע 1, 2, 1, 2, 1, 2, כן חשוב שכשאתם עוברים האצבע השנייה למיטה השישית, תחסמו את המיטה החמישית. ואז זה יישמע ככה. סליחה? בואו נעשה את כל הבית, בסדר? בתצורה הזו. פור, לאט. פור. וכמובן שנגנו את זה מהר יותר. קצת יותר רגש. נגנו יחד איתי. עכשיו, היה איזה קטע, ראיתם את זה בקדימון, שבאמת עברתי ממצב פריטה למצב ליווי. זה יצא משהו בסגנון הבא. בסדר, מעבר מאוד מאוד פשוט. אז תסתכלו על הקדימון ואתם מוזמנים להצטרף אליי. לסיום, יש את הסולו האקוסטי שאני לא הוצאתי אותו כאן ואני לא אעשה אותו, אבל ניסיתי לראות איזה אקורדים אפשר לשלב, זאת אומרת, זה אקורדים בסיסיים, זה הבי שבע. אקורדים. אז במקום לנגן את הבי שבע פה, אפשר לנגן אותו למי שיש אקוסטית וכף יד גדולה. שימו לב לאקורד הבא, קצת קשה. שימוש באגודל, על אגודל על מיתר שישי, מיתר שישי שריג שבי. אצבע שלישית על מיתר חמישי שריג תשיעי. מתחתיה על המיתר הרביעי, אצבע רביעית. אצבע שנייה על מיתר שלישי, שריג שמיני. מיתר שני פתוח. אצבע ראשונה על המיתר הראשון, שריג שביעי. ואז סך הכל, אם נגן על מיתרים 6 עד 1, 6, 5, 4, 3, 2, פתוח, 1. בסדר? זה הרבה יותר יפה מזה. צליל הזה. ואז אפשר לעבור ל-AM, במקום
במקום לנגן אותו פה, אפשר לנגן אותו ככה. איזשהו צביל מאוד מאוד מעניין. שימו לב, מיטה חמישי פתוח. אצבע שלישית על מיטה רביעי, שריג שביעי. אצבע ראשונה על מיטה שלישי, שריג חמישי. סליחה. עוד פעם, מיטה חמישי פתוח. אצבע שלישית, מיטה רביעי, שריג שביעי. אצבע ראשונה, מיטה שלישי, שריג חמישי. מיטה שני פתוח. ואצבע רביעית על מיטה ראשון, שריג שמיני. סך הכל מיתרים 5 עד 1. 5, 4, 3, 2, 1. אז צלילים מאוד מאוד מעניינים. זה הפי 7. זה ה... וזהו, אז פשוט באותו מקצר. אז אפשר לחזור לפי 7 רגיל ו... וזה הכל, חבר'ה, תודה רבה. נהניתי, אחלה שיר, ואנחנו נתראה בשיעור הבא. להתראות.